להסביר מה ההבדל בין פסח לבין כל של הגולה. כתוב למען תזכור יום צאתך ממצרים כל ימי חייך. מה מיוחד בפסח? לדעתי אחד הדברים היפים זה כל השנה כולה אנחנו מדברים יציאת מצרים, מודים לקדוש ברוך הוא על היציאה, על האור, על ההצלחה, על השמחה. בפסח אנחנו עבדים היינו, צריכים לראות לקדוש ברוך הוא על הפלוס, זה מלחץ פסח. מפה נוקר את זה, מה זה המרור? זכר למה שמירו אותה, אומרת הגמרא, אתה בכלל לבחור את החסה שהכי פחות מר. הכי פחות מר, החסה. במה אתם בלים את החסה? בחרוסת, חרוסת זכר לטיט, שזה עבודה קשה. מה יש שם? טיט, קשה. אצלנו מה זה הטיט? החרוסת. מה זה החרוסת? זה טרות, דברים מתוקים. מתוק, טעים. מתוק. כן, מתוק. זה מתאים. זה פסח. פסח בו, אני מתאים שצריך לדעת שהצהרות של העם ישראל זה הכל יברכה. זה מה? הכל יברכה. עם מלא שיבוד מצרים. כן. זה קורא לזה כור הברזל. כן. אם לא יתיח אותנו בכור הברזל של העבדות, היינו עם ישראל. אז אתה בא ללמד אותנו איך להתייחס לכל הצרות של עם ישראל לדעותיו. אם לא הייתה עבדות מצרים, לא היינו מקבלים תורה? לא. לא? לא. כתוב שזה יקור הברזל. כן, ברור. כמו שהשיגים... זה למעשה היה חסד השם אם ככה. זה למעשה יש חסד השם עבדות מצרים כדי שנקבל תורה. אם לא, אם בלי זה, אז... זה המצא של פסח. המצא של פסח היא ללמוד שגם הצורות הן חשובות. בבקשה? שגם הצורות חשובות. עבדים היינו, אנחנו עבדים לקדוש, לא רק על יציאנו ממצרים, אלא גם על עבדים היינו. לכן אנחנו מזכירים גם את המרור וגם את המצא. מצא אומר אברבנאל, שואל, איפה התשובות? אם זה אבא קושיות, כמו שילד בא הביתה, ושואל, אבא, אשאל אותך אבא קושיות. שואל אבא בנה, זה לא נכון. איפה התשובה? אבא בנה, זה קושי אחת. אבא, אנחנו עבדים או בני חורים? מצא ומרור זה עבדים. הסיבה והדבלה זה חירות. הסיבה ו? אבא שמדבלים. כן. זה סמל החירות. הבן שואל מה אנחנו אומר לך, אומר רבא, הנה גם עבדים, יאללה, אנחנו לא רואים. אנחנו עובדים לקבל שני הדברים. ככה אני לומד. שזה לא רק אמצעי להסביר כמה חשוב היציאה ממצרים, זה חשוב לדעת גם עבדות ממצרים כמה היא חשוב. ברור. במיוחד. אז כל השנה כולה, רק לדעת לקדוש ברוך הוא על היציאה. אבל בפסח אנחנו צריכים להתעמק יותר לעומק, להבין כמה היה חשוב העבדות. נכון. זה הנקודה המיוחדת של פסח. לכן מרור, חסה, טיט, זה חרוסת. עבדות, כתוב גם, וזכרת כי עבד היית. לא רק את היציאה. לעבדות יש גם תפקיד גדול. בלי השואה אין מדינת ישראל באיזה עולם התורה. האסון הכי גדול בהיסטוריה היה השואה. הברכה מהגדולות של ההיסטוריה, זו תוצאה שהיה תוצאה בידי החוקה. ולא סתם, שמרו את המצוות. כשהייתי ילד אני זוכר איזה יהדות הייתה. נחמד, סתם. אז אפילו הילדים החרדים היו רחוקים מאוד מהיום. זה מה שרציתי להסביר. מה מיוחד בפסח? ללמוד את הצרות של עם ישראל, שזה חשוב דווקא הקשיים והצרות. זו ההצלחה הגדולה של היהודי, שלמרות שיש קשיים, ודווקא בגלל שיש קשיים, לא למרות שיש קשיים, אז הוא מצליח. מקובל אצלנו ככה, שאנשים גדולים, מי שלא סבל צרות, הוא לא יכול לגדול לו באמת. מי גדול באמת רק מי שסבל גם.
קשיים. יש את בספר ערך אפיים, יש שם הקדמה מעניינת. יש שם מכירה. יש אנשים שכל הצלחה שלהם שהם לא מצליחים. לא הצלחה שלהם. כל הצלחה שלהם שהם לא מצליחים ולא נשברים. זה הצלחה הכי גדולה שבן אדם. שהם לא מצליח וזה לא נשבר. זה הצלחה הכי גדולה. זה פסח. פסח נתנו שהקשיים והצרות הם חלק מהבניין של האדם. טוב.